וכאן ניכנס פנימה. כדי שאתה מבין איך זה קשור לסיפור גם כן, אתה בעצם שלך לראות את היתרונות, זה בעצם איך למצוא טוב ורע. אותו דבר, אם אתה תוכל, אם אתה נדע להפוך לטוב, לא משנה מה קורה, אתה רואה את זה כיתרון. למצוא חסרונות, לא משנה מה אתה רואה, רואה את זה כרע. יתרון זה טוב, חיסרון זה רע. אתה מבין אותנו? יפה. עכשיו השאלה היא כזאת, איך בן אדם יכול לפתח את היכולת להפוך מטוב לרע ומרע לטוב? שבכל סיטואציה אתה תוכל לראות או יתרונות או חסרונות כרצונך. איך עושים את זה? אז התשובה היא כזאת. כדי להפוך טוב לרע ורע לטוב, אתה בעצם צריך לשנות דברים ברגש שלך. אוקיי? כי בסופו של דבר טוב ורע זה תחושה. עכשיו, תחושה קשה לשנות. בפרט, אם אתה כבר הרבה שנים רגיל לחשוב שמשהו מסוים רע, וכל פעם שזה קורה לך אתה מרגיש רע, איך עכשיו תרגיש טוב מזה? איך אתה יכול ליהנות מזה? עכשיו, הטענה שלי היא כזאת, ואני לא אסביר עכשיו את כל החיבור, אני רק אסביר את הטענה ואחר כך מה עושים עם הטענה. הטענה שלי היא כזאת, אם אתה תפתח את השכל, יש דבר שקוראים לו שכל. שכל, הבנה, תובנה. אם אתה תפתח את השכל ואת החשיבה, ובחשיבה שלך אתה תהיה מסוגל לקחת דברים ולראות את ההפך שלהם, לראות גם את ההפך שלהם, 100% שככל שתעשה את זה יותר, ככה לאט לאט, ככה לאט לאט, הטוב והרע צריך להשתנו, ואתה תצליח את הטוב לראות כרע ואת הרע לטוב. 100%, לא 99, 100%. ו-100%, שאם אתה יביאו לך, יגידו לך, תוכיח לי למה זה ירוק, ואתה לא מסוגל להוכיח למה זה ירוק, אז יבוא לך אחר כך איזה בומבה על הראש, ואתה תגיד, לא מסוגל לראות את זה כטוב, ולא מסוגל לראות את זה כרע. זה הסיפור. עכשיו, השאלה נשאלת היא, איך הופכים, איך לתרגל את זה? איך ביום-יום אתה יכול לפתח את החשיבה שלך, להפוך טוב לרע לטוב? עכשיו, אני אומר, מעבר לזה, לא מדובר פה רק על פיתוח חשיבה של טוב ורע לטוב, מדובר פה גם על פיתוח יצירתיות, חשיבה יצירתית ברמה חולנית. כאילו אין אפשרות להיות עוצרת יותר עצירתי מזה, כי זה מביא אותך למקום של חופש מחשבתי מוחלט, שבו אתה יכול בעצם להפוך כל דבר לכל דבר. עכשיו, השאלה היא, זה בעצם איך עושים את זה? איך עושים את זה? אז מה התשובה? אז אני אתן לכם דוגמה לתרגילים, מה בן אדם צריך לעשות כדי לתרגל את פיתוח החשיבה. עכשיו, שתבין רק, כאילו, על איזה חשיבה אני מדבר, חשיבה שלא משנה מה התורה, אתה לא חייב לחשוב ככה. נגיד שאתה בעבודה תקוע באיזה בעיה, ואתה אומר, מה אני עושה? אתה אומר, מה אני חושב שנכון, איך אני הופך את זה, ואז אני מגיע לפתרון, או לעוד אפשרויות. כאילו, זה משתלט על כל התחומים, לא רק טוב ורע, זה כל התחומים. אז מה עושים? אז הנושא הוא כזה, אתה צריך לקחת דברים שאתה, יש ככה, יש דברים שאתה יודע שהם נכונים, יש דברים שאתה זוכר שהם נכונים, יש דברים שאתה חושב שהם נכונים, יש דברים שנראה לך שהם נכונים, יש דברים שמסתבר לך שהם נכונים. עכשיו, אתה צריך לקחת דברים כאלה, בדרגות יותר נמוכות, ולהתחיל לבדוק מי אמר שהם נכונים, אולי הם לא נכונים. אתה מדבר בפשיטות, קח דברים שאתה חושב שנגיד, הוא, אתה חושב מה יותר רפה, זה או זה, זה או זה, מה אתה חושב יותר רפה? רפה. רפה. עכשיו, אתה חושב שיש פה קיר? אתה תתרכז. אתה חושב שיש פה קיר? יפה. אתה חושב שזה יותר יפה מזה? יפה. עכשיו, מה את יותר בטוח? שיש פה קיר או שזה יותר יפה מזה? שיש פה יפה. קיר. יפה. לכן, אל תתחיל לשאול מי אמר שיש פה קיר. תשאל מי אמר שזה יותר יפה מזה. אתה תתחיל להפוך דברים קטנים. אתה מבין? עכשיו אני אתן לכם דוגמה נוספת. עכשיו, לצורך העניין, אתה נכנס לאינטרנט, אתה רוצה את הדוגמה הזאת, אתה נכנס לאינטרנט, סתם פותח אתר, ועכשיו אני גם אסביר לכם משהו גם על הקטע של למצוא הפכים. אסביר לכם גם את העניין, עכשיו תראו. נגיד שאני קורא כותרת, מה אני קורא כותרת? מה כתוב בכותרת? הגיע רחוק. דוגמה, היה פה משפט שאומר, אני אגיד לכם מה המשפט שאומר, אם תסתכל לרחוק, תגיע לשם יותר מהר. נגיד, סתם משפט. עכשיו אתה צריך לשבת עם עצמך ולחשוב, למה אם אני אסתכל רחוק, זה דווקא יגרום לי להגיע לשם יותר לאט. היה מישהו שאמר, אם תסתכל רחוק, תגיע לשם יותר מהר. היה מישהו אחר שאמר, לא, לא, אם אני אסתכל רחוק, אני לא אגיע לשם בכלל, צריך להתחיל להסתכל קרוב. עכשיו דוגמה. אני נותן דוגמה, את צריך להתחיל לקחת משפטים ולמצוא את ההפך שלהם. עכשיו, לקחת רעיונות, כל משפטים, רעיונות למצוא את ההפך שלהם. לדוגמה, נגיד,
בואו ניתן לכם דוגמה מפה, נגיד. פגישת הליכוד, הבית היהודי, נגיד, אין סיכומים. נציגי המפלגות דנו במתווה של פרופסור זה וזה, הבית היהודי שם על דרישתה, בניגוד לפגישה שכונתה בעתיד, בתחילת השבוע הבא הם בקשו צדדים שוב. עכשיו, אתה קורא את הטקסט הזה, עכשיו אני אשביר לכם פרק, אתה קורא את הטקסט, אתה צריך לראות מה הטענה שנטענה שם, ולמה היא לא מחויבת. מה הטענה שנטענה ולמה היא לא מחויבת. לדוגמה, אמרו ש... קודם כל, אתה מבין את מהות הדבר? מהות הדבר היא לקחת כזה דבר. אין פריצת דרך. הנה, דוגמה, שימו לב. אין פריצת דרך. נציגי ליכוד נפגשו עם אנשי בנט, ואין פריצת דרך. עכשיו אתה צריך לעשות הפוך. למה זה שהם נפגשו איתם והם לא הגיעו להסכמה, למה זה מקרב אותך לפריצת דרך? הרי מה הטענה פה אומרת? שאם נפגשו ולא הגיעו להסכמה, אז הם פריצת דרך. במובן שהם מבוי סתום. תגיד, לא, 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 לא. אם נפגשו ולא הגיעו להסכמה, זה דווקא מקרב אותם לפריצת דרך. בדיוק הפוך. נגיד, בניגוד לפגישת זה וזה שקוטה עניינית, הפעם אמרו שהפגישה התנהלה ברוח טובה. עם זאת, סיכומים עדיין אין, והפערים בין הצדדים ממשיכים להיות גדולים. אתה צריך לראות את ההפך. למה דווקא אולי הפגישה היא שהייתה עניינית, למה היא דווקא הטובה, ולמה דווקא היא שהיא פגישה טובה, למה היא דווקא לא עניינית? כאילו, למה היא דווקא פחות טובה? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, כל פשוט, אתה פשוט, זה עבודה. אתה קם בבוקר, אתה פשוט, אם אני חסך על זיקר מעצמו, אבל אתה צריך להתחיל להסתכל על דברים, סתם דברים, לדוגמה נגיד, לקראת סוף העונה המחירים יורדים. אוקיי, תמצא לי למה לקראת סוף העונה המחירים צריכים לעלות. תהפוך, תסביר לי היגיון שדווקא לקראת סוף העונה הם יעלו. תחפש את ההיגיון ההפוך, תמיד תחפש את ההפך. עכשיו, ברגע שאתה מחפש את ההפך, החשיבה שלך מתחילה להתפתח. שום דבר כבר לא נראה לך מחויב. עכשיו, אם אתה עושה את זה על המון דברים, בצורה מסיבית, אחר כך שגם מרביצים לך, יש סיכוי סביר שתגיד, וואלה, אני רוצה שרביצו לי. למרות שזה נראה מטורף לגמרי, אבל אם אתה עשית תרגולות, ולקחת משקולת של קילו, ורמת אותה 1,000 פעמים רצוף, אז רק כך אתה יכול להרים 100 קילו. מסכים איתי? אתן לכם דוגמה נוספת, נגיד. אני אתן דוגמה. נגיד, בואו נמצא פה, הרעיון, שימו לב, הרעיון זה למצוא טענות. הרעיון זה למצוא טענות, ואת הטענות עצמם להפוך. פה יש יותר תיאורי עובדות, שימו לב, פה יש נגיד תיאורי עובדות. ההסתדרות הכריזה על סכסוך עבודה. זה יותר תיאור עובדה. זה לא טענה, זה לא פירוש, זה עובדה. מצד האמת צריך לבוא יום שאתה גם תוכל להטיל ספק עובדה, להגיד מי אמר שזה ככה, אבל כרגע צריך לחפש איפה יש טענות. לא איפה יש עובדות. מה אתה הבנת אותי? אתה הבנת? מה הבנת? שאם אני מטיל ספק בכל דבר ובודק, בסוף הטוב והרע זה רק יהיה הגדרות שלי פה. אבל אני אומר עוד פעם, כשאתה קורא טקסט, תחפש איפה בטקסט יש עובדה, איפה בטקסט יש טענה. רואים את זה הרבה בספורט, הקבוצה נתנה גיבוי למאמן, לחיים מים הוא מפותר או משהו כזה, או הפוך. אני אומר כזה דבר, אתה לוקח עיתון, פותח חדשות, ובודק, אוקיי, איפה פה העובדה, איפה פה הטענה, איפה פה הפירוש. קודם כל, תבדיל בין עובדה לפירוש, שזה גם כן סוג של מלאכה, להבדיל בין עובדה לבין פירוש. מרביצים לי זה, עובדה. רע לי מזה שמרביצים לי זה, פירוש. אני אומר, אתה אומר, זה עובדה, ואז אתה מתנתק מזה בכלל. לא פעם, להבדיל בין עובדה לפירוש, מה עובדה, מה הפירוש, מה עובדה, מה פירוש, מה מחויב. להבדיל בין עובדה לפירוש, זה בעצם להבדיל בין מחויב לאפשרי, מה מחויב, מה אפשרי. עכשיו, אחרי שאתה מבדיל בין עובדה לפירוש, עכשיו אתה אומר, אוקיי, בוא ניקח את הפירוש, בוא נראה אם הוא מחויב, האם הפירוש הזה מחויב, אולי אפשר להפוך אותו. אוקיי? עכשיו תסתכלו. כל דבר בעולם אפשר להפוך אותו. אין שום דבר בעולם שהוא מחויב. שום דבר. אין בעולם כולו שום דבר שהוא בטוח נכון. למה? כי כל מה שאתה אומר בטוח נכון, זה בגלל שאתה חושב שזה נכון, ובזה עצמו לא בטוח שזה נכון. זה לא מסובך להבין את זה, נכון? כל מה שאתה בטוח שזה נכון, מי אמר שזה נכון? זה, ומי אמר שזה נכון? אף אחד. לכן אתה לא יכול בטוח. עכשיו תסתכלו. ברמת העיקרון, שום דבר בעולם הוא לא בטוח נכון. אבל, יש לפעמים דברים שהם נכונים, לא.
עוד פעם, תלוי מאיזה פרספקטיבה. הפרספקטיבה שאתה מטיל ספק בזה, הכל נכון ולא נכון באותו מידה. עכשיו, אבל יש עוד דרגות של... עכשיו תראו, ואני רוצה להגיד משהו אחר. יש דברים שאין להם הפך. מה זאת אומרת אין להם הפך? שהם נכונים בצד ההגדרה שלהם. לדוגמה, בוא נגיד ניתן דוגמה. נגיד, אומרים לך, ניתן לך דוגמה, אומרים לך ככה. בפרק יש סידן, לכן תאכל פרק. בפרק יש סידן, זה עובדה. עכשיו, לכן תאכל פרק זה פירוש. טוב. עכשיו בוא תביא לי היפוך. בפרק יש סידן, לכן אל תאכל פרק. עכשיו, איך אתה יכול להביא לי פרק יש סידן, לכן אל תאכל פרק? אז זה תלוי. זאת אומרת, תראה, תתרכזו טוב טוב במה שאני מסביר. יש שני סוגי היפוכים. יש שני סוגי היפוכים. היפוך אחד אומר כזה דבר. סיבה מובילה לתוצאה. למה אותה סיבה יכולה להביא לתוצאה אחרת? זה היפוך אחד. לדוגמה, נגיד אומרים לך, אם אתה רוצה להצליח בעבודה, תחניף לבוס שלך. ואז אתה אומר, לא, אם אני רוצה להצליח לעבודה, אני צריך לא להחניף לבוס שלי. זאת אומרת, השגתי את אותה תוצאה עם סיבה אחרת. אבל לפעמים הקשר בין הסיבה לתוצאה הוא מחויב, ואז אתה צריך להגיד שהתוצאה רצויה לא מחויבת. זאת אומרת, לו יצויר, נגיד שאומרים לך, אתה הבנת? אתה מבין מה אני אומר? תסתכל. ככה, יש קשר סיבה תוצאה, אוקיי? עכשיו, יש שני סוגי היפוכים. יש עובדות, יש טענות. עכשיו, יש שני סוגים של היפוכים. היפוך אחד אומר כך, אומרים לך, הסיבה מובילה לתוצאה. בשביל להגיע רחוק, תסתכל רחוק. היפוך אחד אומר, בשביל להגיע רחוק, תסתכל קרוב. זה נקרא היפוך מוחלט. זאת אומרת, לקחת את הדבר, אמרת לא נכון, לאותה תוצאה אני צריך להגיע בכיוון אחר. אני צריך לעשות את ההפך כדי להגיע לתוצאה הרצויה. אבל יש היפוך נוסף שאומר, נכון שכדי להגיע רחוק, אני צריך להסתכל רחוק, אבל מי אמר שאני צריך להגיע רחוק? אולי אתה חושב שאני אשאר קרוב. עכשיו, לא כל דבר, עכשיו שימו לב, ברמת העיקרון, אם מטילים ספק מה שיש פה, אתה יכול להפוך כל דבר. כל דבר אתה יכול להפוך, אין דבר שאתה לא יכול להפוך אותו. אבל ברמת העיקרון יש משחקים שבתוך המשחקים אתה לא יכול להטיל ספק הפך מוחלט. אתה כאילו צריך להטיל ספק, אתה כאילו צריך להסכים משהו ולהטיל ספק במחויב חיצוני יותר. לדוגמה, בעוגיות יש סידה, בפרק יש סידה, לכן תאכל אותו, זה טוב לבריאות. נגיד. ומי אמר שזה טוב לבריאות? ומי אמר ש? שבריאות זה טוב. יפה, בדיוק, כי פה... אתה לא יכול להגיד, לא, בעוגיות, בפרק יש סידן, לכן כדי שיהיה לך יותר סידן בגוף, אל תאכל. תמיד, תראה, כי לכאורה, במצב האידיאלי, היית צריך להגיד, אוקיי, מה הוא אמר לי? שאם אני אוכל יותר פרק, יהיה לי בגוף יותר סידן, אז אני רוצה להביא להיפוך, שאם אני אוכל פחות פרק, יהיה לי יותר סידן. אבל זה לא יכול להיות, כי זה דבר שהוא מחויב מצד ההגדרה, כי אם זה מוגדר כסידן, וזה מוגדר כיותר סידן, אז אם יותר פרק, זה יותר סידן. אז אין אפשרות להפוך את זה. מה שכן, אבל אתה יכול להפוך את הקצה עצמו, להגיד, אוקיי, אבל מי אמר, אבל מה אתה מניח? שסידן זה טוב, מי אמר סידן זה טוב? כי בריאות זה טוב, מי אמר שבריאות זה טוב? אז אני מסביר אופן, יש פה שני סוגים של היפוך. עכשיו, כי לא כל דבר יש לו היפוך שאתה רואה אותו כאילו בעין. אתה מבין? עכשיו. אז אני אומר אופן, יש דברים, נגיד שאומרים לך, אם תעשה משהו יקרה ככה, ואת אומר, לא נכון, אם אני אעשה את זה יקרה בדיוק הפוך. עד רבה, אם אני רוצה שיקרה כאן, אני צריך לעשות את ההפך. נגיד זה היפוך אחד. אבל יש לך היפוך אחר, שאתה אומר, אוקיי, נכון שבשביל להגיע לזה אני חייב לעשות את זה, אבל מי אמר שאני רוצה להגיע לזה? עכשיו אני אתן לך דוגמה. נגיד שמרביצים לך ואתה רוצה להפוך את זה לטוב, נגיד, פה אתה צריך להביא היפוך רציני, אתה צריך להגיד, כי ההיפוך הכי קטלני, זה בעצם להגיד מי אמר בכלל שאני רוצה להגיש טוב. וזה אומר היפוך גדול. נגיד שמרביצים לך ואתה רוצה ואתה מרגיש מזה רע. יש לך שתי דרכים להפוך את זה, או למצוא למה אם מרביצים לך זה אמור לעשות לך טוב, או להגיד אני לא רוצה להרגיש טוב. זה שני סוגי היפוכים. היפוך אחד אומר, אם עושים לך רע ואתה רוצה להרגיש מזה טוב, תמצא לי מה טוב בזה. אבל אפשרות שנייה, תגיד מי אמור בכלל שאני רוצה להרגיש טוב. אני אתן לכם דוגמה. נגיד שיש לך בית גדול ויפה.
נגיד שיש לך בית גדול לא יפה, מה רע בזה? זה בשני היפוכים. היפוך אחד אומר, מה רע בזה שיש לי בית גדול ויפה? בוא נדבר על בית גדול. מה רע בזה שיש לי בית גדול? שאני צריך לשלם יותר ארנונה, נגיד. זה אומר שהבית עצמו הוא יותר רע. אה? ויותר לנקות אותו. בטח, נקות אותו וכו' וכו'. אני פחות זוכר איפה שמתי דברים, אני צריך ללכת קילומטרים בתוך הבית, אני לא צריך ללכת לחדר כושר. עכשיו, שימו לב, זה נקרא, שים לב, אם אני אומר מה טוב, נגיד בן אומר, אני רוצה לגור בבית גדול, בית גדול יעשה לי טוב. נגיד שבן אומר, אני רוצה לגור בבית גדול, בית גדול יעשה לי טוב. אז יש את ההיפוך המיידי, למה בית גדול יעשה לך רע? אבל יש היפוך נוסף. למה אם בית גדול יעשה לך טוב, יהיה לך מזרה מזה שהוא עושה לך טוב? לדוגמה, כי אם בית גדול יעשה לך טוב, אתה בעצם תהיה תלוי רגשית בזה שיש לך בית גדול, ואז אתה תשכח לאהוב את עצמך בלי תנאים. שימו לב שעוד פעם, יש פה שני מבנים. אומרים לך סיבה, תוצאה. בית גדול יעשה לך טוב. היפוך אחד אומר, בית גדול יעשה לי רע. למה בית גדול אומר לך, בית גדול יעשה טוב, למה בית גדול יעשה לך רע? תביא את ההפך. זה כמו להגיד, זה גורר את זה, אז אתה אומר לא נכון, זה גורר את ההפך שלו. אדרבה, אם אתה רוצה להגיע לזה, תעשה את ההפך מלך התחילה. אדרבה, אתה רוצה להיות מאושר, תגור בית קטן. אבל יש משהו אחר שאומר, לא, אם אתה רוצה שלך טוב, תגור בית גדול. אבל למה, אבל ההפך הוא הפוך, הוא ההפך הוא, אתה הופך את המסקנה לעשות, אומר, אבל בית, אבל טוב זה עצמו לא טוב. לדוגמה, אם תגור בית גדול, יעשה לך טוב, אם יעשה לך טוב, אתה תהנה מהחיים, אם תהנה מהחיים, אתה תרצה לחיות עוד, ואז אתה תסבול עוד. לכן אולי יותר טוב, שלך בית קטן, ואז אתה תשנא את החיים, ואז אתה תשקיע פחות, ואז אתה תחיה פחות, ואז תרוויח. דרך הפרספקטיבה הפוכה. עכשיו, הדרך להגיע למצב שבו אתה מגיע למצב של יכולת להפוך טוב לרע ורע לטוב, היא על ידי שמתרגלים את מה שאני הסברתי, לוקחים דברים, קודם כל מבודדים, עובדה ופירוש. בבוא היום אתה תגיע למצב שלא תראה יותר עובדות, הכל יראה לך פירושים. בבוא היום, אתה תגיע למצב שלא תראה יותר עובדות, לא משנה מה תגיד לך, הנה קיר, תגיד זה פירוש. זה פירוש, זה אמונה שמאמינה לזה ש... ובתור התחלה, אתה לוקח את הדברים, אתה מפרק אותם למחויב ואפשרי, ואז אתה אומר, אוקיי, זה שזה קרה, זה מחויב. זה שזה קרה, זה אומר שככה וככה, זה אפשרי. עכשיו בוא נראה למה, אולי אני יכול להגיד, למרות שזה קרה, אף על פי כן זה ההפך, ופה לשים לב עוד פעם שיש שני סוגים, יש דברים שמחויבים מצד ההגדרה, שגם הם לא מחויבים מצד השכל, זאת אומרת, אם אתה תפור, אם אתה תנתק את השכל, ציינת את המשחק. אבל יש דברים שמחויבים מצד הגדרה, ויש דברים שלמרות שזה מחויב מצד הגדרה, עדיין אתה יכול להגיד שהגדרה עצמה לא מחויבת. מי אמר שהגדרה עצמה צריך אותה? עכשיו, ומה השיטה שאתה פותח את המחשבה שלך שאתה יכול להפוך דברים? מה השיטה? על ידי שאתה מתחיל לחשוב בצורה מוחלטת, על ידי שאתה מתחיל להטיל ספק בדברים. אתה לא מאמין יותר לכלום, מתחיל להטיל ספק. מתחיל לחשוב בצורה מוחלטת. לדוגמה, כתוב לך, נגיד, אם, נגיד, מה אמרו, אם יהיה בחירות, זה וזה ייקח יותר מנדטים. אתה צריך להגיד, למה אם אמרו את זה, זה אולי בכלל סימן שהוא ייקח פחות מנדטים. למה זה שיש סקר שאומר שאם יהיה בחירות הוא ייקח יותר מנדטים? למה זה בכלל יכול לגרום לכך שאם יהיה בחירות הוא ייקח פחות מנדטים? והפוך על הפוך. אני יכול למצוא לך סיבה. למה סיבה לדוגמה? כי יכול להיות שיש כאלה שהצביעו לו, כי הם חשבו שהוא בטוח יהיה חזק. עכשיו הם יכול להיות שהוא קיבל חלק מהקולות על חשבון ההוא, ראש הממשלה. יכול להיות שעכשיו יגידו, רגע, אם הוא הולך לאבד את השלטון, עכשיו אנחנו נדחף אליו יותר קולות. יכול להיות בדיוק הפוך. זאת אומרת, זה שהיה סקר שאמרו שאם יהיה בחירות הוא יקבל X מנדטים, זה עובדה. אבל האם זה אומר שאם יהיה בחירות הוא יקבל X מנדטים? אולי יכול להיות שדווקא בגלל שהיה סקר כזה משהו יקבל הפוך. יכול להיות שאם היה סקר שהוא יחלה, שהוא היה מקבל יותר, בגלל שהסקר שהוא תעדים, הוא יקבל פחות. זה נקרא להבדיל בין עובדה לפרושה. שהוא שכתב בכתבה לא חשב על זה, הוא אמר לו, יהיה סקר, ואם יש סקר אז הוא יקבל יותר מנדטים. לא נכון, אולי דווקא זה שהוא יקבל יותר מנדטים, אתה יכול להפעיל עליו לחץ, להגיד לו, תקשיב, זה לסקר שתקבל יותר מנדטים, ואז לא ילכו להצביע לך, ואז תקבל פחות מנדטים, ויחשבו שהשלטון יחיה חלש, ואז ירצו להצביע לשלטון ולא לך. דוגמה, זה סתם, הייתה דוגמה. בוא נגיד שאומרים לך, זה שהוא עשה ככה וככה, זה גרם לכך שככה וככה. אוקיי, אתה אומר רגע, מה העובדה? זה שהוא עשה ככה וככה זה עובדה. אבל זה שאם הוא עשה ככה, אז הוא אומר שככה וככה, זה פירוש. בוא נביא את ההפך. למה זה שהוא עשה ככה? זה יכול לגרום בדיוק להפך של הדבר. מה אתה הבנת? מה? הרבה פעמים? את העיקר.
מה שאתה חושב שאני חושב שזה העיקר. תסתכל על הדברים, כאילו, מכל הצדדים, גם בצדדים ההפוכים. מה זה בפרקטית? תן דוגמה. פרקטית, לקחת... לקחת דברים ש... מה דוגמה? מה אתה עושה בפועל? מה אתה הולך בבוקר ועושה? למרות שאתה לא חייב גם לבדוק באינטרנט, אתה יכול סתם לבדוק. אני הולך ברחוב, פתאום קופצת לי מחשבה שאומרת, יותר טוב יהיה אם אני אקנה את זה. רגע, למה? אולי זה יותר רע? נתחיל לעשות למצוא הפכים. עכשיו, אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, ההיגיון אומר שבסוף יהיה לך כוח להפוך את הכל, את כל המערכת. תוכל לקחת את כל כדור הארץ ולעשות לו היפוך. כן, יש משהו שעשו? כן, דבר. עכשיו אני רוצה להבין, נגיד בדוגמה של הסקר, כן? נגיד אם אני ראיתי בחיים שלי, נגיד, ש100 פעמים עשו סקר והבחירות היו בהתאים לסקר. ואני מבין, נגיד, לא, זה מגדיל את הסיכוי, הנה דוגמה, תראה, סילבר, הוא אומר, תראה, 100 פעמים עשו סקר, והסקר קרה. אז למה שאני אחשוב שאם עשו סקר שזה לא יקרה? יפה, אז בוא תסביר לי את ההפך. למה זה שמאה פעמים עשו סקר וזה קרה? למה זה בכלל מגדיל את הסיכוי שעכשיו יהיה הפוך מהסקר? אתה לא רואה את ההפך. לא, שנייה. אני חותר לזה שאלה מסוימת. גם אני חותר לשאלה מסוימת. מה התשובה למה שאני שאלתי? למה זה שעד היום, כל פעם שעשו סקר זה צדק? למה זה מגדיל את הסיכוי שבפעם הבאה הסקר ייכשל? כי הסקר לא יכול לצלוק לנצח. לדוגמה. נכון, כי לוגית, אתה מבין, של סקר הוא בסופו של דבר סוג של אימור. אם אני אתן לך דוגמה בלוטו, איזה מספרים אתה צריך לבחור? את המספרים שיוצאים הכי הרבה או את המספרים שיוצאים הכי קצת? בצד אחד יש כאלה, אבל תבחר את המספרים שיוצאים הכי הרבה. הם יוצאים הכי הרבה, ואתה אומרים, לא, אם יוצאים הכי הרבה, יש פחות סיכוי שהם יצאו, כי כבר רצו, תבחר את הם שיוצאים הכי קצת. אוקיי, מה אתה רוצה לשאול? דבר. לא, מה שאני רוצה לשאול, נגיד שאני מביא זה היגיון, היפוך הגיוני, זה משהו. היפוך שנראה לך הגיוני. היפוך שנראה לי הגיוני. אוקיי. אבל הרבה פעמים, צל, יש היגיון בהפוך. אבל בתכלס, זה יותר, צד אחד נשמע יותר משכנע. אתה לא מגיע לך תשובה, מה זה צד אחד נשמע? נגיד צד אחד כרגע נשמע לי יותר משכנע. אבל אם אגיד את האמת, לא תהיה שאלה, אני אגיד, טוב, זה כרגע לך, מחר זה יהיה אחרת. לא, אני אגיד את התופעה ותגיד לי איך אני פותר אותה. ממה נובעת? התופעה היא, נגיד, אני עושה היפוך לדברים מסוימים. אני מוצא היפוך מסוים. אבל זה לא משכנע כמו הצד השני. לא משכנע אותי כמו הצד השני. יפה. מה המסקנה? נמצא עוד היפוך עד שישכנע אותך. אוקיי, עכשיו פה אני אוסיף עוד משהו. כשאתה מוצא היפוכים, אז אם אתה... דרדס כזה קטן שמתחיל ללמוד ללכת, אז תמצא היפוכים קטנים. אבל אם אתה רוצה להיות בר כוח, אין היפוכים קטנים, אתה צריך למצוא לי היפוך שבאמת תרגיש את ההפך. אתה צריך להגיע למצב שכשאתה מוצא היפוכים, שאתה באמת, שזה נראה לך כבר שווה, שאומרים לך, מה אתה חושב שיקרה? אתה אומר, לא יודע. יש בן אדם שאומר, מה רב בדירה גדולה? שיהיה לי יותר נקות. הוא אומר, בסדר, אני מוכן שיהיה לי יותר נקות, תביא לי דירה גדולה. אז זה לא היפוך, זה היפוך של צולע. אתה תביא לי היפוך שכששאלו אותך אתה רוצה דירה גדולה? תגיד, לא יודע, יש יתרונות וחסרונות, לא יודע. מה אתה מעדיף? לא יודע. אכפת לך שאני אקח את הדירה? לא יודע. לא יודע. אתה צריך להגיע לכזה רמה של היפוך. ואם לא תגיע לכזה רמה של היפוך, מה יקרה? תישאר עם המחויב, ואם תישאר עם המחויב, מה יקרה? צד אחד יהיה לך טוב כשזה יקרה, וצד שני לך רע כשזה לא יקרה. אם אתה רוצה להגיע למצב שיש לך בחירה חופשית, אז אתה צריך להגיע למוחלט, שבו אין הבדל, ואז אתה הכל בוחר, ואז אתה יכול לבחור מה שבא לך. פשוט לעבור מחויב. כל דבר שאתה חושב שהוא נכון, תסביר לי למה הוא גם רק לא נכון. כל דבר שאתה חושב שהוא לא נכון, תסביר לי למה הוא גם רק כן נכון. גם רק כן נכון. עוד פעם, ועוד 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 פעם, בסוף תפגוש את המחויב הראשון, שזה אלוהים, שאין לו הפך, ואז אתה...